קנינו משהו. עשינו טעות. קנינו שתיים. אז עשינו פתיחת קופסה של המאנצ'פק וממש אהבנו אותה, ממש התאהבנו. שבטעות קנינו שתיים, והם ענקים. מה שמגניב באתר הזה, זה לא כאילו בא לכל אחד אותו דבר, זה בא באקראי כל מיני דברים שונים. ואמרנו, טוב, נעשה בכל מקרה סרטון, אולי בכל קופסה יהיה משהו שונה, משהו חדש, אולי משהו מעניין. אז עכשיו, אז אנחנו נעשה לא רק טעימות, אבל השוואה. השוואה. מה יש פה ומה יש פה? אלו, מה זה הפתעה בדואר? מישהו בא, דופק לנו בדואר, פתאום קחו שני קופסאות. אני, דיברנו על זה אחרי הסרטון, אמרנו, בוא נרשם לזה, זה כיף. כן. אז הלכתי לאתר, עשיתי את ההזמנה, זה מה ממש מגניב בהזמנה הזה, אתה יכול לבחור קטגוריה, אומרים קטגוריה? כן. קטגוריה, ממשהו שאתה רוצה ב-100% שיהיה בתוך הקופסה. אם אתה רוצה שיהיה צ'יפסים, או משהו ממתק, או משהו זה כזה. זה לא בדיוק 100%, זה כאילו סיכוי יותר גדול שזה מה שיביאו לך, נראה לי. כן, כן, דווקא הם אמרו שאם אין להם סחורה של המוצר הזה, אז לא יהיה, הם מבקשים שתבינו. אז אני עשיתי את זה, ואחרי זה גיליתי שלא נרשמתי, ועשיתי רגע. אז אחרי זה נרשמתי, וחשבתי שויטלתי, אבל בסוף לא ויטלתי. עבר יום, יומיים, אני חושב לעצמי, משהו לא עשיתי בסדר פה. הלכתי וראיתי, בדקתי, והסתכלתי על עירה ואמרתי, יש סיכוי שאנחנו מקבלים שני קופסאות. שני קופסאות, אבל אחרי זה נקבל רק אחד, אנחנו ממש אהבנו את זה. בוא נפתח, איך מה, ביחד או אחד-אחד? אחד-אחד. אחד-אחד? כן. זה ביחד. לא, אחד-אחד. אוקיי. אוה, רגע, בוא נראה. אני כבר מזהה פה. רגע. דברים ישראלים. אני ראיתי משהו. מה ראית? אני ראיתי, מה זה? ביסלי ובמבה. באנגלית. יאה, ביסלי בטעם פלאפל. איזה כיף! ייי! איזה יופי, איזה יופי. זה טוב בשבילנו. זה נשמע! בון בון הזה, מה זה? אנחנו מכירים. מה זה? או, אחווה. אחווה! אף פעם לא אכלתי אחווה. אני שמח! לא, נו, אוהב את הקופסה. למה כל הפוקוס הזה? מה זה? קנינו מצלמה חדשה. זה הפעם ראשונה שמשתמשים בה, אנחנו לא יודעים מה אנחנו עושים איתו. זה הסרטון הראשון שלנו עם המצלמה הזאת. בוא נתאם את זה. מתי שנעלה את הסרטון אנחנו לא יודעים. בוא תטעם, נו, תאכל. אוקיי, את אוהבת? תאכל. אוקיי, אני אמרה דברים שכבר טעמנו. זה טעמנו כבר בפרק הקודם של פתיחת קופסה, מאנצ'פק. וגם זה. אני פותח את זה. וגם הפרנצ'י הזה. אז אנחנו לא נטעם את זה. אומיי. יאה, אני יכולה לראות להם. לא כדי, זה נראה מעולה. אף פעם לא טעמתי את זה. גם אני לא טעמתי, אני מכירה את זה. אני מכיר. אבל לא טעמתי את זה. זו התרגשות בבית שלנו, תאמינו לה. איזה יופי. כמובן. יש פוקוס לדבר הזה? הנה, או. כך. יש משהו עוד ישראלי. אני חייב את זה לאמצע. זה באמת מה באמצע. איך מהאמצע? אציו גם רוצה. נו. טעים. אוקיי, זה גם טעמנו בפרק הקודם. זה היה טעים רצח, זוכר את זה? היה טעים, הגרמני. בוא ניתן את זה. זה לא שור היה לי. צריכה להגיע לאמצע. קצת יבש, אבל אם לא בפנים. כן, ממש. טעים. בא לי חלב עם זה עכשיו. זה מתחיל יבש, אבל בסופו של דבר זה... נעלם כזה, נמס. זה היה טעים. מאוד אהבתי. ייי, אוכל ישראלי לרוני. הבא זה זה. זה מה שקיבלנו פה בשבילה שמה זה אהבתי, הפעם זה בטעם אבטיח. אוקיי. לא נצטרך. לא? לא, אותו דבר. אותו דבר, אוקיי, לא נפתח. מה זה? בוא נסתכל על זה. זה דוניטס? שאני לא יודע איך לקרוא את זה. משהו נראה כמו אוניונס. פאניונס! פאניונס, כן. מאיפה? בוא נראה, מאיפה זה? מקסיקו! מקסיקו! טוטקיס, בוא נפתח. נראה כמו פאניונס. אוקיי, נראה חזק.
קיבלנו כאלה עיגולים וניסיתי לעשות פוקוס ככה מקרוב, אני עדיין לא יודעת איך לעשות את זה. ובוא ניתם כך. אז מאיפה זה? מחיקו. אוקיי, יש לו טעם של לימוני כזה. מה זה? יש סולט ומלח ולימון. וואו. וואו, זה כזה טעים, במיוחד אחרי השוקולד. כזה מוזר לי, לימון ומלח פתאום. Salt and lime flavored wheat snack. Wheat snack. Zero trans fat. אוקיי. חטיף פחות או יותר לא גרוע לבריאות. אוקיי. קרנצ'י טעים ויש כאילו בגז בני כזה. זה לא באמת בגז בני, זה סתם איזה ארנב. גם ממש מעניין. ממש מעניין. זה טעים. בוא נמשיך. יש לנו אקלאז. זה. פרודקט אוף טורקי. חלווה ענקית. חלווה, זה אנחנו מכירים. אני לא אוהב חלווה. הוא לא אוהב חלווה. מה, נו, רגע, איפה הפוקוס הזה? פוקוס. עושים פוקוס. לא יודעים. מצלמה, פוקוס. טוב, קיבלנו חלווה, זה אנחנו לא הולכים לטעם, אנחנו מכירים את זה טוב מאוד. ניתן את זה מישהו. ניתן למישהו. טוב. יאללה, משהו קרמיל וקוקו וכל מיני דברים בפנים. וזה מאיפה? טורקיה! אורייט. הם אוהבים מתוק, טורקים, אני יודעת. הם בארץ. זה קצת קשה. זה היה קשה מאוד. זה קשה? לא. אוקיי, מקרה רמל, נכון? מזכיר את הסוכריות שאני מכירה כאלה ישנות. מקרה רמל. אוקיי. נורא. אם אכלתם קרמל קצת... קרמלים? עדין? מעט אותם. תודה רבה. קרמל רגיל. אין משהו רע בזה, מישהו אוהב קרמל, הנה. עוד ישראלי! הוא מתרגש. מה זה? אחווה. עוד אחווה. הוא גם מבית טוב. אוי. צ'וקלט צ'יפ מיני קייק. רוצה לטעום את זה עכשיו? יאללה, בוא נקרא. צריך לשמור את זה. למי? ליותר מאוחר. אוקיי. לאחרי שהקימה שלנו היום. קיטקט בטעם ירוק, אנחנו לא ניתם. מכירים טוב מאוד כבר. זה סוג של טעם שצריך לבוא אליך עם הזמן. זה לא כאילו, יש כאלה בפעם ראשונה נגלים מזה. מה זה? Angry Bird? Angry Bird, תני לי קור. לקחתי ממך, סליחה. Angry Bird Soft Candy. Cucumber flavor. גם את זה טעמנו. מה זה? Really? זה עם הקינמון. שוקולד. סנדוויץ'. מרומניה. נראה שכן. אני מאיפה זה? מי יודע מאיפה זה? בטח אמריקה. 100% אמריקה. לא, למה? תסתכלי, צד שני זה שפה אחרת. אני מרחשת אמריקה. לא יודעת. בקיצור, אני מנחשת אמריקה, אני לא יודעת מאיפה זה, בוא ניתם... אוקיי. איזה מגניב, בקיצור טוב, זה מה שהבנתי, אתה מוציא את הדבר הזה שאין לי פוקוס עליו, אולי עכשיו יש לי, ויש לי פה את זה, ומאחורי הפקק יש את זה, ואת זה. ונראה לי אתה מסובב את זה וקורה משהו. No way. בוא נראה. לא נכון, זה לא הגיוני. כן, פתחתי את זה. איזה מגניב רצח. אוכלים את זה? אין לזה ריח בינתיים. אני קצת חולה, אז כאילו אני לא מריחה כלום. אוקיי, give me a finger. lick it, מותיק. זה ככה זה נראה... פוקוס. אין, אה? לא. לא. סוף? לא, אני שונא את זה. סוף קנדי. זה שורף לי את הגרון. מרוב שזה מתוק? זה לא טעים. לא. לא התלהבנו. חזרזיר ירוק זה לא אומר טוב. חזרזיר ירוק זה חולרה. קיבלנו עוגיות יפניות. שהם איטלקים בעיקרון. אוקיי, זה שילוב איטליה ויפן. תראי מיסו.
דק, בטעם קפה. יפ. אנחנו לא אוהבים דברים בטעם קפה. זה טירמיסו. אז מכינים טירמיסו עם קפה. כן? יפ. אני לא אוהבת קפה. ממש אוהבים טירמיסו ביפן. רוצה לטעם? אנחנו לא אוהבים קפה בכלל, או במיוחד ממתקים או משהו. יאללה, בוא אני אקח ביס מזה. יאללה, בוא נסבול. ככה אני... אנחנו אוהבים לסבול בשבילכם. פתחתי את הארגה, או כבר מריחים קפה, או זווה. טוב, הפעם זה עצמתי, אני עושה את זה לעצמי. נחלק לחברים, היום אנחנו פוגשים חברים, אז אנחנו נחלק את זה. מה קרה? נראה פריטי. בלך איקי. הנה הוגיה, ככה נראית, אני אשבור אותה באמצע. לא מוסף, what are you doing? את לא לומדת! לא לומדת! לא לומדת! לא לומדת! אוי! אוי! כיף רמי! זה מגיל? אוה! אוקיי! מגיל רצח! עושים שנייה הפסקה לשטוף ידיים. אוקיי, קצת סידרנו פה את כל השוקולדים, את כל העוגיות המגילות האלה של קפה. הבא, אני רוצה לעשות את זה. תביא לי להראות להם. אני יודעת שאני לוקחת ממך, אבל אנשים צריכים לראות. זה סוכרת גומי בצורת, איך קוראים לזה? ביצה. פוקוס, מצלמה פוקוס. פוקוס. לא יודעים להשתמש במצלמה. בקיצור, קיבלנו ביצה. זה יצא ברור? אולי. מקווה. מקווים. אוקיי, זה... אנחנו פוקוס? A fruity gummy candy. Fried egg. Peach flavor. Peach flavor. חבל שזה לא egg flavor. זה יהיה מגניב. לא, ברצינות. זה אמריקאי. אוקיי, תפתח. יותר מדי על ביצה. למה? אני חושב שזה נראה די מוזר. תראי להם איזה ככה. הם בטח כבר מכירים מישהו אוהב ביצים. Bloody. פוקוס. פוקוס. מה? לא עובד. הנה, אולי ככה. איך? יש מצב, אנחנו עדיין לומדים עם המצלמה. אוקיי, אני אוהב את זה. אתה לא אוהב את זה? לא, זה שכאן להגש אצלך. אף לי משהו לאף, מה זה? פיץ'? מריחים את הפיץ', וואו. אוקיי, תריך את זה, וזה בדיוק הטעם. יאללה, תשים בפנים. אין של דישו. מאחוריך? לא אוהב. מגיל. רון לא אוהב. לא אהבתי. אוקיי. עיצוב מגניב, אבל זה הכל. אוקיי, הבא. זה לא טעמתי שנים. סווץ. זה אני לא מכיר. זה גם ישראלי. וואט? או לא ישראלי. כתוב פה כשרות. אז אולי זה כשר. פשוט כשר. טוב, זה בא מהרבה מדינות, יש סיכוי שכמה דברים יהיו כשרים. גלי... בוא נראה איזה מדינה, אבל. לא? גליל. ניו יורק. כתוב, אין וואי. אוקיי, אבל אולי זה ישראלי, ופשוט יש להם איזה סניף... זה משהו כשר, זה סוכריות. לא יודעים איזה מדינה, מנחשים. אוקיי. מה? אני רוצה אחד מכל טעם. אז קח אחד מכל טעם. אה, זה מרגיש ממש מגניב. יא? ממש מגניב. אין פוקוס בדבר הזה. ים. נו! וואי, זה רק סוכר. מה ציפית? לא יודע. יש אדום ושחור. זה טעים. לא. אבל זה מתוק. כשהייתי קטנה הייתי אוהבת את זה. אוה מי גאד. לא אהבת? לא. סוכר. לא? זה פשוט סוכר. יש פה עוד משהו. יש משהו, עוגיות יפניות כאלה לילדים. איך מכירים את זה? אנחנו מכירים את זה, זה פשוט ביסקוויט. טוב. למי שלא אוהב דברים המתוקים זה... ספרו לנו אם מישהו אוהב את זה, פוקוס? לא יודע, זה לא בשבילי, ואני חושב שיהיה מגניב לחלק כשאנשים ינסו. אוקיי, אז... שימי זה איפשהו. נשים פה, נו. היי. הבא, זה. איך קוראים להם? טאבוס לוקוס קנדי. זה טובוס לוקוס? טובוס לוקוס. לא יודע איך לקרוא את זה נכון. מה, זה גם מקסיקני? אולי. לוקוס. צ'יינה! לא, made in China. Made in China. אבל איפה המדינה? It's crazy tubes, come on. טוב, נו, יאללה. Made in
צ'יינה. משהו... בטעם תות. מקסיקני נראה לי. כולם מכירים בארץ את הממתקים האלה. זה עם המילוי. אני לא מכיר את זה. לא מכיר את זה? לא. כולם מכירים את זה בארץ. לא. לא, לא. זה נחמד. אוקיי, זה נחמד, זה חמוצי כזה. חבל. נוטלה, מי לא מכיר עוד נוטלה? אני! רון לא מכיר נוטלה. אפילו לא טעמתי נוטלה. הוא לא מכיר קינדר, לא מכיר נוטלה, כאילו הם... קינדר. איפה אתה? זה אומר ילדים. יאללה, בוא נפתח את זה, בוא נטעם. אז באים מגיעות ונוטלה. בטעבון. אז רגע, זה נוטלה? כן, זה מרח שוקולד כזה שכולם אוכלים. למה קוראים לזה נוטלה? עכשיו יש לי פינאט בוטרי. זה שוקולד? לא, זה אגוזים כאלה ועם שוקולד, אני יודעת. What? מה שאתה שומע, what? אבל... אין אגוזים. איך? חושב שטעמתי משהו אגוזי. Yeah. יש בזה משהו נאטי, כאילו זה שוקולד עם נאטי, עם נוטלה. מרישיס? אולי, לא יודעת. אבל זה לא יהיה כאילו טעם בוטנים כמו שאתה מצפה. זה אמריקאי אתה, בוטנים, כל דבר בוטנים. קוראים לזה נוטלה! נוט, אני רוצה שיהיה בוטנים. זה כן טעים. זה כן טעים. זה לא שפה אנגלית, אז כאילו... זה לא אנגלית? נראה לי נוטלה לא מאמריקה. טוב. נראה לי זה גרמניה או משהו. כן? או לא, אבל זה דווקא כן טעים. שוקולד ממש עדין. כי הוא אוהבה. מאוד קרמי. הוא אוהבה, אבל... אני לא מרגיש את ה... עשינו למישהו חשק עכשיו לנוטלה, נכון? נכון? אז זה הפעם השנייה שטעמתי נוטלה. איך היה? I like it. תחשוב כל ילד אוכל את זה, אבל אני לא רוצה... לחמניה עם שוקולד נוטלה ושוקו. אהבתי את זה, אבל אני לא רוצה שזה יהיה בבית. אה, כי תאכל את זה כל הזמן? אה, זה מסוכן דבר כל הממתקים האלה. אנחנו עובדים עם הרבה אנשים, תבינו. אנחנו, יש לנו בית ספר משלנו... קטן כזה, אבל עדיין עובדים הרבה אנשים ורוב הדברים שאנחנו אוכלים זה לא נשאר פה. הולך לחברים, תתאמו וזה. כי דבר כזה לאכול כל הזמן זה... אנחנו... יאללה, בוא נפתח קופסה הבאה, אתה חופר 20 דקות, הסרטן הזה והוא חופר על נוטלה. Moving on! הבא! הבא! חופר לי על נוטלה. יאללה, נוטלה. תספר להם, אוקיי, שלי. אוקיי, זה אנחנו מכירים, זה הקופסה הבאה. נראה לי בדיוק אותו דבר. נראה לי כן, אבל בוא נראה. אותו דבר. אותו דבר. כן, נראה לי אוקיי. טוב, אז אבל הם כתבו שזה יהיה שונה, אבל זה לא יצא שונה. יא, בטח שלחו לנו בטעות. מה זה? זה שונה. לא, זה אותו דבר. זה לא היה. זה היה בפרק הקודם, ואמרתי גם לפני זה, כן טעמנו את זה, זה משהו פרנצ'י. לא, אבל זה לא היה בקופסה הזאת. זה כן היה. זה שמה? כן. הוא לא מקשיב. לא הראיתה לי. זה בדיוק אותו דבר. חוץ מזה. בדיוק אותו דבר. זה בדיוק אותו דבר. יאללה, יש לנו עוד... אוקיי, ניתן לחברים. אבל אני שמח כי יש לנו... אם אתם ראיתם, יפניות טועמות לשושים ישראלים, קראו לזה קאיו קאיו. יש לנו עכשיו קאיו קאיו. איצ'י, כי הקטקן דומה ל... כן, הם הבינו את זה, מי שראה, כן? ואולי נחלק לעוד איזה יפנים בטוב, אולי, לא מבטיחים בינתיים. אוקיי, זו אותה קופסה, אנחנו דווקא די שמחים ממנה, כי יש המון דברים טעימים כמו זה, אוהב, חרפתי את זה. טוב, אני, מה שניצח היום בשבילי, זה. מה אני אהבתי? אני אהבתי משהו חדש. משהו חדש. כן. מה חדש? חדש. מה אהבתי? איפה זה? הנה זה. גם זה טעים. זה הטעים. זה היה כאילו טעם חדש בפה. הלימון והמלח הזה. שילוב כאילו ממש מעניין. כל השאר אנחנו מכירים ונחלק לחברים. אז נראה לי שאולי לא קראתי את האתר נכון. נראה לי שהם אומרים שיש סיכוי שכל קופסה יש קצת שונה. הפעם זה היה בדיוק אותו דבר, אבל whatever. זה הטעות שלי, ו- I don't care. כי אני לא אכפת לי, אני נהניתי. אנחנו נהנים, יש לנו דאבל אותו דבר.
אז אולי נעשה מנוי לזה ונמשיך עם הפתיחת קופסה. אם אהבתי, בבקשה, תגיבו לנו פה למטה. תגובות, הערות, תשובות, תלונות, אתם יודעים איפה לכתוב. ורון ממש אהב את זה, וזה דווקא חוויה כיפית לקבל דברים. נכון, זה המנוי שלנו, אנחנו לא קיבלנו שום דבר או מהפתיחת חינם, זה אנחנו. אנחנו שילמנו על זה, וזהו. ביי ביי.